שלום. אז הנה הגענו לתוכנית הרביעית, קודם כל כבוד. אני רוצה להודות לפני שמתחילים התוכנית, קודם כל לאלירן. והנה אלירן, תחזרו אליי בבקשה. בכל זאת הוא לא חשוב. אז ככה, קודם כל רק שתדעו שאלירן כאילו לא בקטע שאנחנו מתעללים בו או משהו כזה. הוא יודע שזה בצחוק וזה הכל בסבבה ובכיף, חופש גדול, נהנים, אתם יודעים. אז קודם כל גם כבוד לצלם שלנו, מסכן כל היום עם הפלאפון שלו. אז את התרגיל של היום אני מעדיף שלא תנסו אותו בבית, כי מסכן אלירן. התרגיל הזה הולך ככה, בטח הרוב מכירים אותו. אני יושב פה, אני ארים את אלירן למעלה, וברגע אחד פתאום אני אשחרר את הדג, והצלם עוד ידאג שהוא ייפול, ולא סתם ייפול, הוא ייפול. וואלה, ייפול. עכשיו הנה סתם, אני ואלירן נעשה הצגות כשאנחנו מתנדדים. אני אעשה הצגה. מתנדדים. אלירן, בוא תשאר שנייה למעלה, הכי כיף להיות למעלה, אני שנייה אהיה למעלה. כבד, יופי. תרים רגליים, תקוטי. בוא לפה שפירה, באמצע שירו גם אותי, בוא. אני רוצה שירו אותי. הלאה אלירן, תרים רגליים למעלה. כמו גדול, עוד. עצור. הוא נפל. שפירה בוא אליי. זו הייתה התוכנית הרביעית שלנו, כפרה עליכם, אני אוהב אתכם, אלירן כל הכבוד, לא נורא, הלאה. הסתיימה התוכנית, הופה, וואי.